טוב, אני קודם כל רוצה לציין שאומנם מכון כהן נתן את אכסניה לאירוע הזה, אבל מי שארגנה אותו זה סנאית. היא הגתה אותו, היא החליטה על המבנה והכל נעשה ממש בדיאלוג, אבל לגמרי בהובלה של סנאית, אז כל התודות באמת מגיעות לה ולא לי במובן הזה. זה ממש יצירה שלך, אז באמת תודה רבה שתרמת את זה למכון כהן. קודם כל רוצה באמת תודה רבה. עכשיו, לגבי מה שאני הולך לדבר כאן, אני ציין בעצם צד אחר של הביוגרפיה ממה שצוין עד עכשיו, כי עד עכשיו השאלה הייתה פחות או יותר עד כמה המדע, כשאנחנו מדברים על המתח בין ביוגרפיה להיסטוריה, עד כמה מתייחסים למדע כמשהו שהוא תולדה של תהליכים, מערכות, רשתות, מוסדות, מעבדות, פרקטיקות וכו', ועד כמה מתייחסים לפרט המייסד, הגיבור, ההוגה, בעל ההשראה. כאן אני בעצם, כשאני מדבר על פרויד באשינג, שזה תהיה תקופה ככה בין 1993 ל-1998, פחות או יותר, בשיאה, אני אדבר על תקופה שבה פרויד, כאילו גיבור, הופך לאנטי גיבור. כלומר, איך משתמשים בביוגרפיה דווקא לא כדי לציין את גדולתו של איש, אלא כדי לשלול אותו וכדי לציין את נבזיותו. אז קודם כל, היבט שלא דיברנו עליו עד עכשיו, של מה מעניין אותנו בביוגרפיה, אני יודע שאנחנו בהיסטוריה של המדע, אז מה שאמור לעניין אותנו זה השראה ויצירתיות ומקוריות וכולי, אבל אני חושב שמה שגם מעניין אותנו הרבה פעמים זה רכילות. ואצל פרויד זה בולט מאוד. זה מתחיל עוד משנות ה-50 וה-60 שמתפשטות שמועות שבעצם מינה, גיסתו של פרויד שגרה יחד עם מרתה, אשתו של פרויד ופרויד באותו בית, ולעולם לא נישאה וחיה איתם בעצם ביחד, גם הייתה מאהבת שלו. יונג התחיל לספר את הסיפור הזה, אבל ברצינות הסיפור הזה התחיל להתפרסם כאשר פיטר סוויילס מפרסם את הסיפור הזה, טוען שהוא יכול לבסס את הטענה הזאת ומרצה על הטענה הזאת בניו יורק, וזה כמובן מתפרסם בניו יורק טיימס, וצריך לשאול למה זה כזה סיפור. אבל עוד אין אסמכתאות ברורות. אבל סוציולוג גרמני, שאיכשהו הדבר הזה מאוד הטריד אותו, והוא עקב ממש אחרי כל צעדיו של פרויד למשך איזושהי תקופה, נסע למלויה, לכפר שוויצרי קטן, וחיפש בעקשנות ששם פרויד נהג, היה ידוע ששם פרויד עבר בחופשות, וחיפש את הרישום של פרויד שעשה, אשתו מרתה לא אהבה לטייל בהרים, לכן הוא לחופשות יצא עם מינה. וזה קם כמובן כבר יסוד לרכילות, על שהוא לא יוצא לחופשות עם אשתו אלא עם גיסתו, אבל הנה הוא מוצא את הרישום שפה כתוב דוקטור פרויד ופראו, ופראו, דוקטור פרויד ופראו. וזה מסתבר שהם היו בחדר אחד למשך לפחות שני לילות במלויה, וזה עניין גדול, וזה גם מספיק חומר אחר כך לפרוידיאנים להתמודד עם הטענות האלה. מצ'בסקי, שהוא הסוציולוג שמצא את זה, פרסם אחר כך ספר על זה, על הכל מבוסס בעצם על הרישום הזה. אנגדין הרי זה מינה ברנה, זו עם גיסתו, פרויד עם מלויה, שתי נשים שכבר כתבו רומן בעקבות הסיפור הזה, זאת אומרת, פיתחו את כל הנושא הזה לרומן, בניו יורק טיימס מפרסם את החדר, אמנם לא כמו שהוא היה אז, אלא כמו היום, שהוא היום, אבל זה נהיה עניין מאוד מאוד גדול, מהו החדר שבו פרויד בילה, אנחנו מעריכים לפחות שני לילות עם גיסתו. למה זה מעניין? זאת אומרת, מה אנחנו אומרים לעשות עם הסיפורים האלה? זה מעניין כי זה רכילות, כי זה מין, כי זה בגידות, כי זה משפחה, ופרויד בתוך זה, במקום זה שכותב על זה, זה ברור שמעגלים פה נסגרים, אבל אני רוצה בעצם להשתמש במסגרת תיאורטית מסוימת שאני לוקח מפוקו,
ומתוכה בעצם להבין את מה שקורה בפרויד באשינג. פוקו מבדיל בין מדענים ומחברים במובן של סופרים, שהם יוצרים את הטקסטים שלהם, שבצורה זו או אחרת מעבירים איזשהו מסר, זה יכול להיות ספרותי, זה יכול להיות מדעי, לבין אנשים שמייסדים שיח חדש. ולהם הוא קורא Founders of Discursivity. הוא טוען שמייסדי שיח הם יוצרים בעצם אפשרויות של כתיבה אחרת. הם מבססים את האפשרות לכתוב בתוך השיח שהם מייצרים, ולא רק בתוך השיח, וזה מאוד חשוב אצל פוקו, הם לא רק מייצרים את השיח שבתוכו אחר כך אחרים כותבים, אלא created a possibility for something other than the discourse, yet something belonging to what they founded. Freud and possible a certain number of divergences with respect to his own text, concept and hypothesis that all arise from the psychoanalytic discourse itself. זאת אומרת, הטענה של פוקו היא שיש להבדיל בין אלה שמייסדים תורה מסוימת, ואחר כך יש אנשים שהולכים עם התורה הזאת, לבין אנשים שמייצרים אופציות גם לכתוב אחרת, אבל בצורה שעדיין קשורה לצורה שהמייסד כותב. וזה פותח את האופציה של אסכולות שלמות, של צורות חשיבה שלמות, שבתוכן אחר כך יש מחלוקות, כי לא כולם באמת הולכים בעקבות המייסד, הם אחר כך גם מתווכחים עם המייסד, אבל מתוך איזושהי עמדה שקשורה אליו. ואת זה הוא מבדיל מול מדענים. מדען, הוא אומר, כותב ככה שאחר כך כשמשנים את המדע, אז המדען המייסד הוא אחד שתרם משהו לתחום ידע מסוים. פרויד או מרקס אצל פוקו לא תרמו משהו לתחום ידע מסוים, הם מייסדים את תחום הידע, וכל הידע שבא אחריהם תמיד איכשהו מקושר חזרה אליהם. It is the science of the discursivity which refers back to their work as primary coordinates. זה מה שמייסד את מייסדי השיח. לכן החזרה לפרויד בתפקידו של פרויד בשיח הפסיכואנליטי היא לא שולית, היא לא תוספת, היא לא איזשהו קטע מעניין, אלא אי אפשר לכתוב פסיכואנליזה מבלי בצורה זו או אחרת לייחס אותה לפרויד, וגם אם מסתייגים ממנו, זה לא משנה, אבל תוך הסתייגות עדיין נוצר איזשהו יחס אל המייסד. זאת, אני חושב, הסיבה שהפרויד באשינג היה כל כך חשוב, וזאת הסיבה שמאה שנים אחרי ההתחלה של הפסיכואנליזה, מי שמתווכח או מנסה לשלול או להרוס את הפסיכואנליזה, לוקח את הפרויד כיעד, למרות שהתחום הזה התפתח למשך מאה שנים, זאת אומרת, לא מתווכח עם הפסיכואנליזה של זמנו, אלא מתווכח במובן הזה עם המייסד, וכדי להרוס את המייסד כמייסד, גם לא מספיק להתווכח עם התיאוריות שלו, עם הכתיבה שלו, אלא חייבים להרוס אותו כאדם, כדי שהמייסד כמייסד ייעלם, שהוא לא יוכל למלא את תפקידו כמייסד, כי אנחנו יודעים שאדם כזה לא יכול לייסד שום דבר. וזה מה שאני בעצם מנסה להראות, שזאת האסטרטגיה של הפרויד באשינג, היא אסטרטגיה של הרס של מייסד שיח, והמטרה היא של הרס טוטלי שיוביל לשחרור. כי רק אם אנחנו נפטרים עם המייסד, אנחנו יכולים להשתחרר בעצם מהכזב הזה שפרויד יצר, טוענים הפרויד באשרס. ואני רוצה להראות שיש פה בעצם ארבעה מהלכים, ארבעה מדורים של טענות שמשולבות זו בזו, ואני אעשה את זה במהלכים מאוד מאוד, בצעדים מאוד מאוד מהירים. התפרסמו הרבה מאוד ספרים בשנות ה-90 על פרויד, ואני מאוד מאוד בקיצור נמרץ אתן כמה דוגמאות כדי להראות את שבעה הצעדים של איך הביוגרפיה כאן, זאת אומרת איך טענות ביוגרפיות לגבי אישיותו של פרויד, ולא רק לגבי טענותיו המדעיות, משרתות את התפקיד הזה. בעצם הטענה הראשונה היא שההשראה לפסיכואנליזה, זאת אומרת, אם יש לנו את המדען הגיבור בא להשראה שהגאון שמייצר משהו חדש, אז עוד בשנות ה-80 באליזבת תורטון אומרת, בעצם אנחנו יודעים שפרויד השתמש בקוקאין, על זה דרך אגב אין ויכוח, זה עובדה היסטורית, הוא גם שלח מעטפות עם קוקאין לאז ארוסתו, מרתה ברנז, ללא ספק השתמש בקוקאין, הוא גם חשב שהוא יוכל לפתח את השימוש בקוקאין לצורך רפואי,
בסוף הוא לא מספיק התמיד בזה, ומישהו אחר פיתח את השימוש בקוקאין לצרכים רפואיים. אבל הטענה של אליזבת תורסון בעצם פסיכואנליזה היא תוצאה של נרקומן בצורה זו או אחרת. טענה אחרת שעוד מתחילה בשנות ה-80 היא זאת של ג'פרי מייסון, שאומר פעם פרויד הייתה לו דווקא את ההבנה של האמת, וזה שילדים הם קורבנות של אלימות מינית, אבל אחר כך הוא עזב את זה, זאת אומרת, הפסיכואנליזה נוצרה כשפרויד עזב את האמת, לא כשהוא גילה איזושהי אמת, כשהוא כבר לא רצה להחזיק באמת שהוא בעצם ידע. ואדולף גרונבאום, גם בשנות ה-80, שטוען בניגוד לפופר, שהפסיכואנליזה לא תיאוריה שלא ניתנת להפרחה, אלא שהיא ניתנת להפרחה והיא הופרחה. אלה שלוש דוגמאות לא של פרויד באשינג לדעתי, לא, במובן הזה, זה, הם פשוט מראים שפרויד קשה לחלוטין, של כישלון טוטלי. אבל זה לא, בעיניי זה עוד לא הרס טוטלי של הפסיכואנליזה או של פרויד כאדם, אלא זה הכל מפוגרק, מבולבל, לא רציני. יש, אני חושב שכבר ניצוצות אצל אייזינק עדיין בספר של ה-80, שאייזינק באופן מאוד מאוד פוזיטיביסטי מנסה להראות שהטענות של פרויד לא ניתנות להוכחות אמפיריות, ולכן כל מה שיש שם זה סוג של ספרות, כן? Literary art. אז זה כמובן טענה ידועה לגבי פרויד. סוף פרויד היה סופר גדול, הוא לא היה מדען גדול, זו מין אינסייטס כאלה לתוך המשהו האדם. הפרויד באשינג ממש, אני חושב, מתחיל עם פרדריק קרוז ועם 1993, מאמר של קרוז בניו יורק ריוויו אוף בוקס, The Unknown Freud, ושם כבר הסגנון הוא לגמרי אחר בעיניי. זה כבר לא טענה של מישהו שלקח יותר מדי סמים וזה בלבל בלו קצת את הראש, אלא זה מישהו שבמכוון משקר. וזאת כבר טענה אחרת. זאת אומרת, פרויד הוא שקרן, הוא סוג של, כמו שהוא כתב כאן, an over-eager salesman, concealing his doubts about questionable merchandise or privately casting about for something better, ruthless, devious, lying, זה סגנון אחר. ולכן קרוז גם לא הולך בעקבות מאסון במובן הזה שהוא אומר, אוקיי, הוא פעם הייתה לו איזושהי תפיסה של מה שקרה בילדות המוקדמת, כלומר התעללות מינית או ניצול מיני של ילדים, ואחר כך הוא הבין ש... אחר כך הוא החליט שזה לא נכון ועבר לתיאוריה אחרת. זה הוא לא מקבל את זה, הוא מאוד מתווכח עם מאסון על כל העניין הזה, כי קרוז לא מקבל את מה שאז בשנות ה-90 מאוד בדיבור, התפיסה של הילד או הילדה כקורבן, הוא ממש לא רוצה ללכת בכיוון הזה, אז מבחינתו של קרוז, שתי העמדות של פרויד, הן שקריות, הוא מנסה להראות איך בצורה זו או אחרת פרויד תמיד משקר לגבי כל מה שהוא אומר. בסופו של דבר, כל ההתכתבות בין קרוז לבין הפסיכונטיקנים שמנסים לענות לו, יוצאת בספר שנקרא The Memory Wars, שה-New York Review of Books מוציא. קרוז לא לבד. השאלה שעולה אם כך, אם פרויד לא רק טועה, ואם לא רק העובדה שאין אמת בפסיכואנליזה, ושהיא נולדה בכלל בצורה כזו או אחרת, לא, בצורה לא נכונה, אלא הוא גם משקר, והוא מרמה. אז מה פה עובד עלינו? זאת אומרת, למה אנחנו משתכנעים? והטענה של הפרויד באשרס באותה תקופה, בראשית אמצע שנות ה-90, היא שפרויד הוא קוסם ממילים, הוא איש פרופגנדה, תשימו לב, an exceptional literary skill which included the talents of a great propagandist. זה כבר לא פרויד הסופר הדגול, פרויד שהוא בעצם סוג של אמן, אלא זה פרויד שיש לו exceptional literary skill, אבל ה-literary skill הזה הוא של מי שכותב פרופגנדה. זה כבר סוג אחר של יכולת יצירתית, ספרותית. וזאת בעצם התמה המרכזית של הפרויד באשר, שאני חושב שהיא יחסית, היא ייחודית בהיסטוריה של המדע, במובן הזה שפרויד מוצג שוב ושוב, לא רק כאדם שיש לו דמיון, שיש לו יכולת יצירתית, זה כמובן חוזר כל הזמן, כן?
אבל שתמיד מחברים את זה עם מי שיודע לרמות, עם מי שיודע לשקר, עם מי שיודע להוליך שולל. כפי שאתם יכולים לראות כאן בקריכה של הספר הזה, של רוברט וילקוקס, מלווס צ'ס פלייר זה תרמית גדולה של כאילו מכונה, אבל בעצם אדם מסתתר בתוכה. אז הנה פרויד זה תרמית גדולה. סיגמונד פרויד and the rhetoric of the deceit. זאת אומרת, היכולת היצירתית של פרויד היא יכולת יצירתית של הולכת שולל. אבל בזה בעצם הפרויד באשרס לא מסתפקים. הם הולכים צעד אחד הלאה. זאת אומרת, אנחנו יודעים עכשיו שהפסיכואנליזה עד באמת, שפרויד הוא לא אדם ישר, מיסודו לא אדם ישר, אסור להאמין לו מילה אחת, הוא משקר כל הזמן, יש לו יכולת מאוד טובה, הוא מאוד יצירתי בשקר שלו, אבל הפסיכואנליזה בשלב הרביעי היא לא סתם שקר, היא השקר הגדול ביותר. One of the most extraordinary aberrations in the history of Western thought, כותב אלן אסטרסון בספר שלו שנקרא כמובן Seductive Mirage, זאת אומרת, זה פיתוי וזה פיתוי אדיר. או ריצ'רד ובסטר ב-95, perhaps the most complex and successful pseudoscience in history. או חזרה לפרדריק קרוז במבוא שלו לספר, לקובץ של 95, Freud has been the most overrated figure in the entire history of science and medicine. לא, ממש, לא איזו אמירה ככה, קטנה. One who wrought immense harm through the propagation of falsehood. ואנחנו נחזור עוד לעניין של ה-immense harm. כי זה לא רק שפרויד שוקר לאורך, שמשקר לאורך כל הדרך, שזה השקר הגדול ביותר, זה גם שקר מזיק נורא. Immense harm, או Richard Tallis, The Lancet במאמר, often fatal consequences. הפולטורי בכלל מייחס את העובדה ששחררו את חולי נפש בארצות הברית לרחובות, והם מתגלגלים באופן לא מטופל ברחובות בארצות הברית, לא לרייגן או לא לממשל אמריקאי כזה או אחר, או לניאו-ליברליזם או כל מיני דברים. לא, מי שכמובן מאחורי כל זה, זה פרויד, זה עוד legacy of the Freudian theory. אז יש לנו מצב שבו מתפתחת במהלך שנות ה-90 ספרות ששלב אחרי שלב בעצם מפתחת טענה שיש לנו פה את השקר הגדול ביותר במערב, שמאז ומתמיד היה שקר והיה מכוון להיות שקר. זה לא טעות, אלא זה שקר. זאת אומרת, פרויד יודע את האמת ובמכוון לא אומר לנו אותה. ובצורה מזיקה לא אומר לנו אותה. עכשיו, לא כל מי שכותב באותה תקופה טוען טענות כאלה. יש באותה תקופה ספרים שיוצאים כרגיל בהיסטוריה של המדע שפשוט מראים שלא ניתן להוכיח את טענותיו של פרויד, או שכמו שמלקום מקמילן טוען שאפשר לבדוק את פרויד אמפירית ואפשר להפריך אותו. אבל יש גם ספרים כמו של אדוארד דולניק ב-98, Madness on the Couch, שכפי שאתם יכולים לראות בתת כותרת של הספר, Blaming the Victim in the Heyday of Psychoanalysis, שמה שביסוד הפסיכואנליזה שמאשימים את הקורבן, זאת אומרת פה עוד פעם גרימת הנזק. זאת אומרת, פרויד הוא אדם שמשקר במכוון את השקר הגדול ביותר והגורם נזק לאלה שמאמינים בו. לכן אסור להאמין בשקר הזה, כי אתה ניזוק ממנו. אתה לא סתם טעית, יש בו הולכת שולל שאתה תסבול ממנה. אז אתם יכולים לראות שזו טענה שכמובן חוזרת שוב ושוב. ולכן אני חושב שהפרויד באשרס הבינו משהו מאוד מאוד נכון. שמדובר ב-founder of discursivity, זאת אומרת שאם אתה רוצה להרוס את הפסיכואנליזה, אתה צריך להרוס את המייסד. ואם אתה רוצה להרוס את המייסד, אתה צריך להראות שהוא משקר במכוון ובצורה מזיקה לאלה שמאמינים בו. ואם הצלחת לשכנע בטענה הזאת, בעצם לא נשארת יותר פסיכואנליזה. אז זאת האסטרטגיה, והתוצאה היא שסוף סוף אנחנו משתחררים בעצם מכישוף. כי מה שפרויד הטיל עלינו, אני חושב שזה הסאבטקסט של הפרויד באשרס, שאנחנו חיים תחת כישוף של מכשף רע, שהצליח על המערב להטיל כישוף שהגיע הזמן שנשתחרר ממנו, וזה מה שהפרויד באשרס מנסים לעשות במשך
אותם החמש שנים, אני חושב, מ-93 ל-98, מאז הוויכוח בצורה הזאת, אני חושב שקצת עבר זמנו, אבל זה ניסיון להתמקד במייסד, לא כדי להראות את ההשראה הגדולה, הגבורה, פריצת הדרך במובן החיובי, אלא לקחת בעצם את השיח הזה על הגיבור המדעי בכיוון ההפוך למחשף המדעי או לכישוף המדעי, ולהראות בדיוק את המהלך הפוך. זאת אומרת, גדולתו של פרויד היא, אם אתם רוצים, כרשעותו של פרויד. תודה. טוב? כן. הנוצרים במאה ה-12 מתרגמים את סיפורי מוחמד, את סיפורי הנביא, אז הם עושים את זה מתוך ממש מפעל פרופגנדה, כן, של לתאר את דת האסלאם כולה דרך התיאור שמקעקע את הנביא. לא, אבל אני אומר, זה מתאים לייחודי עד כה. לא, עכשיו, כשמסתכלים על זה בתחום של הפילוסופיה והמדע, כן, דלזר גואטרי בספר שלהם על מהי פילוסופיה, יש להם פרק שלם על ה-conceptual personae, כן, ההפיכה של, אנחנו יודעים שבקולות הפילוסופיה יש לנו שפינוציזם, ויש לנו קרטזיאניות, ויש לנו מרקסיזם, ויש לנו בעצם הרבה מאוד זרמים מחשבתיים שמזוהים, שלא לדבר את כל הזרמים הקדומים, כן? והם מתאפיינים בכך גם בכתיבה של כתיבה גיאוגרפית, ששמענו את זה מאורן, מפיתגורס והלאה, וגם בכתיבה נגטיבית. נועדה לקעקע את כל זרם המחשבה דרך הקעקוע של הדמות המייסדת. כן, תמיד אוהב להביא כדוגמה, קצת אחרי ששפינוזה מת, וכתביו, כן, האופרה פוסטומה נהיית מוכרת, אז יוהנס בודה כותב את הספר הגדול שלו על השפינוציזם לפני שפינוזה, שבו הוא משחזר את המחשבה השפינוציסטית מהסטואה ועד ימיו. כלומר, תוך שנות דור, שפינוזה כבר הופך לשם עצם כללי שיכול לתאר זרם מחשבה היסטורי מראשיתו. והנקודה האחרונה, אני חושב שבכל שמות התואר שהבאת, יש שם אחד שבעיניי הוא מאוד מרכזי, גם בהיסטוריה של המדע סלש פילוסופיה, וקצת נבלה בדברים, וזה הרטוריק. כלומר, אתה חושב על המאבק נגד סוקרטס, אפלטון, נגד הסופיסטים, זה בדיוק המאבק הזה, יש כמעט כמו מגיה שחורה ומגיה לבנה, הרטוריקה השחורה והרטוריקה הלבנה, וזה משהו שהולך לכל אורך ה... יש כאן תחום שיכול לגלוש לסוג של פרופגנדה, אחיזת עיניים, הטעה וכו', ויכול להיות תחום שנעשה בו שימוש חיובי. גם זה נראה לי משהו שהוא הרבה יותר, אני יודע מה, אני לא רוצה להשתמש בביטוי של יריבו המושפע של כל דיון ולהגיד הכי טיפי אותו. משהו הרבה יותר... כן.
טוב, תודה. אני מבין שזה מקרב אותנו לתחום של יריבות דתיות, זה ברור לי. אני הייתי שמח לשמוע דוגמאות כאילו מהמאה ה-19-20 מהעולם שמגדיר את עצמו במדע. איינשטיין? אבל הם נועדו גם כדי לקעקע את תורת היחסות? לא, בדרך כלל לא. לא, אני חושב ש... אתה רצית להציע שזה רחב, אם אתה אומר שזה... לא, לא, בסדר. אתה אומר שזה נכון לגבי 5 תורות גדולות ו-10 תורות גדולות, זה בסדר, אבל מרקסיסט... לא, אני חושב שאיינשטיין הוא מעניין דווקא שהוא לא מתאים למשהו, אתה בסדר. אני לא יכול גם, יש לי כדאי. אבל איינשטיין הוא מתאים לזה שבגלל שהוא לא מתאים, הוא לא עומד היטב עם מבנה הפוקויאני שיצאת. כי הדוגמאות שיוסי נתן הם כולם מתאימות למבנה הפוקויאני. אז בצורה הזו, כבר הם מתאים, הם משיבות עדיין, כי יש את זה. ואיינשטיין זה לא כל כך, זה לא מקעקע ממש את תורת היחסות, שתגיד שלאיינשטיין הייתה הבת מחוץ לנישואים. זה אפילו לא מקעקע את תורת היחסות, שתגיד שזה לא של איינשטיין, אלא של מין ומריץ'. אבל זה נגד איינשטיין כאיקונה. וזה חזק שיש לספים גם זה הדגיעות ליחסות ולדברים כאלה. אבל אני חושב שזה פחות התקפות אישיות, זה לא בשנות ה-20 כבר. אבל בשנים האחרונות זה... כן. אני רוצה להגיד כמה מילים לטובת ביוגרפיה נגטיבה. היא מאפשרת, לא שאני אוהב רכילות, אבל אני חושב שהיא מאפשרת להעמיד את הפורץ דרך אינטלקטואל, whatsoever, בעימות מול האמת שהוא טוען אליה, ויש לא מעט, וזו ביוגרפיה מאוד חשובה. אפשר לתת דוגמאות מוולטר, אפשר לתת דוגמאות מרוסו, שכתב פואמה אדירה על אמיל ולא טרח לגדל את ילדיו, הוא הזניח אותם. לא חסר דוגמאות על מרקס, שלא פגש פועלים בחייו, או סארטר וברכט. אני חושב שיש לזה חשיבות. במובן שזו ביוגרפיה שמאמתת את הבן אדם, את הפורץ דרך מול מה שהוא טוען שצריך להתנהג איתה, והוא מצליח לפעמים בהחלט להוליך שולל ציבורים גדולים. ולעומת זאת היא ביוגרפיה דווקא על האנשים הקטנים שחיים בהלימה מלאה עם מה שהם מאמינים, היא ביוגרפיה מאוד חשובה. אז שלא תבין אותי שאני אוהב רכילות, אבל אני חושב שיש לזה חשיבות גדולה מאוד בדוגמאות אמיתיות מול, מול מה שהבן אדם כזה רואה וכזה שהוא נותן דוגמה למה שהוא עושה. יש חשיבות בדבר הזה, וזה לא, לא לפתור את זה רק כניסיון לקעקע, זה לא חשוב. אוקיי, שלוש, yeah. טוב, זה אני לא חושב ממך את הזמן, אנחנו לא נסתדר. אז אינה? יש לי שתי שאלות. שאלה אחת ייתכן שפספסתי, אבל אתה יכול להגיד מדוע דווקא בתקופה הזאת יש התפרצות של הפרויד באשם, אם יש לזה סיבה כלשהי. והשאלה השנייה היא, זה לא שאלה, זה יותר כזה תהייה. הם נכשלו, נכון? לא הצליחו. כלומר, האסטרטגיה הייתה אסטרטגיה כושלת. אני לא יודע. לא יודע איך מודדים את זה. לא, זהו. לא יודעת אם המסגרת התיאורטית שלך מאפשרת בכלל להגיד משהו. לא יודע איך מודדים בו הצלחה. כי הפסיכואנליזה כבר הייתה די בדעיכה גם בלי זה. לגבי למה התקופה הזאת, יש כל מיני ניסיונות הסבר. אני לא בטוח ש... יש הסבר שמספק, אין הסבר שמספק אותי, ובדרך כלל מקשרים את זה באמת כמו התקפות על מרקס וכולי, שזה ניסיון לחסל כל תיאוריה ביקורתית או כל יסוד של תיאוריה ביקורתית אפשרית, בעידן שבארצות הברית מאוד לא רוצים חשיבה ביקורתית, אבל זה היה נראה לי נכון גם להרבה תקופות אחרות, אז זה לא הסבר שמספק. אני לא כל כך יכול לנחות את ה... יש יותר מדי ידיים, זה לא נוח לי, כי לא יהיה אפשרי לכולם. ניתן למי שעוד לא דיבר. תודה.
אתה כבר דיברת? לא. שני דברים קצרים. א', אני חושב ששנות ה-90 והסיטואציה הזאת הייתה מאוד מאוד קשורה לעלייה של תפיסה פרמקולוגית של בעיות נפשיות. אבל זה משנות ה-60. לא, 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 אבל הרגע מסוים של C, שבו בתום שלב ראשון, הדבר שאתה מאמת אל מול הכתיבה הספרותית העשירה וכן הלאה, זה כאילו סופוזדלי עובדות מדעיות קשות, ואז אנחנו נשארים, וזו הנקודה השנייה, אני חושב שאנחנו נשארים ממצב שבו אין לנו הרבה על מה להסמיך את ה... אני יודע מה, את הקבלה או את האהדה שלנו לרעיונות מסוימים, חוץ מאשר הסנסיריטי של הבן אדם שהעלה אותם. מכיוון שזה רעיונות שעוסקים בטבע האדם, ויש לנו כאן אדם בעל נגישות בלתי אמצעית כזאת אל המעמקים שלנו, אז אנחנו צריכים נורא את הסנסיריטי הזה שלו בשביל לשמור לעצמנו סוג מסוים של אמונה. ואני חושב שזה נכון לגבי מרץ באותה מידה וכן הלאה, גם בלי קשר לאלמנטים המהפכניים, שבמצב כזה אתה הולך להראות שהבן אדם שיקר. זה לא, אפילו לא שהוא ידע את האמת ואמר משהו אחר, אלא אפילו אם הוא ידע שהוא לא בטוח ובכל זאת שיחק אותה בטוח וכן הלאה. ולכן אני חושב במצבים שבהם יש scientific evidence, personal bashing יכול לעשות הרבה פחות עבודה. במצב כזה זה קלאסיקה לכמות העבודה שלו. טוב, עוד שתיכן. אני רק רוצה להוסיף לשאלה שלי, שאני חושבת שכן, יש באמת השינוי האנטי-פרוידיאני ב-DSM היה ב-1980. כן, בהחלט אחד, אבל באמת המרחב, חלק גדול מהתרופות הופכות להיות תרופות שאפשר לצרות, שהופכות למס פרודקשן. אז אני חושבת שזה כן, אבל אני כן דווקא חושב, אני בניגוד, אני כן חושב שפרויד ופסיכואנליזה הם מקרה ייחודי, אולי במובן הזה פוקו דווקא לא כל כך מועיל לך. הנה עובדה שאני בטוח קראתם את העיתונות, יש עכשיו מהומה על זה של ג'וליה קריסטבה. כן, יש מעט מאוד אינטלקטואלים שכותבים דברים כמו שג'וליה קריסטבה כותבת, מעט מאוד אנשים קראו את זה, שמככבים בצורה, אני מניחה, כך בולטת, את הרעיון של ג'וליה קריסטבה בעצם שיתפה פעולה עם השלטונות, למרות ש... בגיל שלה, איפה שהיא חיה, אז אני חושבת שיש כאן איזה משהו שאני אשמח לשמוע מה אתה חושב על זה, אבל שזה ממשיך להיות, זה משהו שמזין את עצמו, ולאו דווקא תקופה של טרנזיסטורית. אני רוצה להבדיל בין ביוגרפיה נגטיבה שאני מבין, ואני בטוח, ואני לא חשבתי אחרת, שכמובן היו תמיד בצורה זו או אחרת, פה יש 5 שנים שבהן התפרסמו יותר מ-20 ספרים של ביוגרפיה נגטיבה על פרויד בצורה זו או אחרת, בתוך 5 שנים. זה, אני חושב שזה, מה שמעניין כאן זה הריכוז המאוד מאוד גדול, ואני חושב שהטענה שמדובר במישהו שהוא פחות או יותר שקרן מלידה, שקרן פתולוגי שהצליח להוליך שולל אנשים למשך 100 שנה. אני חושב שזה מאוד דומה למה שיוסי הזכיר, זה מאבקים דתיים. זאת אומרת, אם כבר זה קרוב למשהו, זה שחושפים עברו של בן אדם ממשטר קומוניסטי, זה כאילו נראה לי יותר שגרתי, זה פחות מפתיע אותי במובן הזה, זה לא נראה לי, כאילו, זה לא אותה קטגוריה, כאילו. אני חושב שזרים בגלל שפסיכואנליטיקאי. אה, כן, בסדר. כן. שאלה אחרת. אני יכול להגיד 2 דברים. אחד, זה שיש, למשל, אחד הדברים שקרו במאה ה-20, והקטע של להשחיר את פני הלמרקיזם. איך משחירים את פני הלמרקיזם? מראים שהאנשים שעשו ניסויים הם שקרנים. זייפנים, שקרנים. עכשיו, זייפנים ושקרנים יש במדע תמיד. לא, כן, למרקיזם. עכשיו, שקרנים ורמאים יש במדע תמיד. גם חלק גדול מהאנשים שהיו דרוויניסטים ומנדליסטים היו שקרנים, אנחנו יודעים, אוגניקה. ולא פחות. עכשיו, אבל כאסטרטגיה, וכאסטרטגיה, לא, אני לא הייתי אומרת שזה משהו
יש כאן איזשהו סוג של ציניות, אבל זה בהחלט משמש, את ה... משמש אנשים שהם מתנגדים למרקיזם בצורה לגיטימית, או בצורה שהם חושבים שהיא לגיטימית, להשחיר את הפנים. עכשיו, זה לא עניין של מישהו אחד שמדברים על המרק, אין מה לדבר על המרק, להשחיר את פניו של המרק, כי זה לא רלוונטי. משחירים את פניהם של מדענים, לא, ב, לא בסדר גודל הזה, אלא של מדענים ספציפיים שעובדים בתקופות מסוימות, שיש להם השפעה של הדברים שלהם, יש השפעה, אומרים, האנשים האלה שקרנים, האנשים האלה מרמים, האנשים האלה אי אפשר לסמוך על התוצאות שלהם, ולכן כל העסק עובד. הדברים שכן מתאימים ללמרקיזם, לא מזכירים אותם, מתעתים אותם מתחת לשטיח, ולא מסתכלים גם באופן השוואתי על דברים שקורים בתחומים שמחשבים לגיטימיים, שגם שם יש שרלטנים, תמיד יש שרלטנים. אז אני חושבת שיש כאן אסטרטגיה כללית שהיא לא רק קשורה, שקשורה לדה-לגיטימציה של דרך מחשבה מסוימת, שהיא לא קשורה רק לדה-לגיטימציה של הדמות המכוננת, אלא לדה-לגיטימציה של קבוצה שלמה של אנשים. זה לא בן אדם אחד, זה לא יכול לעבוד על בן אדם אחד, זה מוכרח לעבוד על תחום, על טווח שלם של דברים, וככה זה באמת עובד. עכשיו, ומה שמעניין זה למשל היום, יש, עכשיו, זה צד אחד. היום יש ניסיון להגיד שהניאו-דרוויניזם, כמו שאנחנו מכירים אותו, לא קביל. ושצריך לעשות איזשהו סוג של רוויזיה די רצינית במחשבה הביולוגית. זה לא כרוך בשום צורה ובאף שלב בהשחרה של הדרוויני, של דרווין. אין כאן, וזה אפילו להפך, יש כאן איזשהו ניסיון להשתמש באוטוריטה של דרווין. אז גם זה איזושהי דרך אחרת, אז זה לא כל כך מתאים לסיפור הפוקויאני, כי כן יש, ושוב פעם זה עניין של קהילה, זה עניין של הסתכלות על תופעות שקורות לא ברמה של איזשהו חוקר מבריק מסוים שפורץ דרך, אלא של להסתכל על תוצאות של קהילה שלמה ולהבליט אותן או או להדיר אותם. אבל בדיוק. כן, כן, נכון, נכון. פרויד נורא רצה לייסד קהילה, ושזה לא יהיה פרוידיאניות, אלא יהיה פסיכואנליטי קהילה. טוב, אני מרגיש לא נוח שזה גולש אצלי ככה בזמן. אני מציע שנעשה הפסקה של רבע שעה, לא של חצי שעה. זה בסדר איתכם? אף אחד מהאנשים שפה כתבו לא פוסט-מודרניסט. כן, אבל ההשפעה זה תופעה... הם פוזיטיביסטים מאוד. האנשים האלה פוזיטיביסטים, לא פוסט-מודרניסטים.